בוקר טוב, השעה עכשיו 9:00 כאן ובישראל 4:00 אחר הצהריים. היום יום שני, השני לשני 2023, אומייגאד. יא, יצא ממש כאילו, שמתם לב? יום ראשון, יצא הראשון לראשון. איזה קטע, חמודי. בא לי כבר לחזור לארץ, כן. מרגישה שמאוד כיף לי כאן, עשיתי המון דברים מאוד מגניבים, אבל כאילו מרגישה שטיפה מציתי, אולי בגלל שאני מטיילת עם המשפחה, זה קצת אחרת. נגיד עם מטיילים, עם חברים. בכללי זה כיף לטייל בחול, אבל לא יודעת, אני מתגעגעת כבר לעברית. מתגעגעת לישראלים. יוצא לי לפעמים שאני אומרת למלצרית כאן, תודה, במקום thank you, אתם מבינים? אז כן, בא לי כבר שאני אבין, כאילו אני כן מבינה אנגלית, אבל בא לי כזה שאני לא אצטרך לחשוב מה אני אומרת באנגלית, אתם מבינים אותי? משהו ששמתי לב אצלהם זה שלרוב החדשות שלהם זה על מזג האוויר. החדשות שלהם לרוב מאוד חיוביות, כאילו אם יש להם חדשות שליליות, אז הם מדברים על דברים שקורים בחול, לא בקנדה. ופעם אחת הם אפילו דיברו על ישראל, ואני כזה, אוקיי, וואו, כאילו זה הפתיע אותי. רוב הזמן הם פשוט אומרים, היום מזג האוויר הולך להיות נורא נורא גשום, יהיה מלא שלג. את זוכרת שראינו שהם משדרים את אותה כתבה לפחות 10 פעמים. יותר. בשבוע, אפילו יותר. בשבועיים כבר. כן, נכון. כאילו הם, באמת הם חוזרים על אותם כתבות, וזה תכלי זה מדהים. שזה ארגון הכין כריכים עבור אנשים עניים, והראו את אותה כתבה. נכון, יש להם כתבות מדהימות. או סנאי נקה את הרגל. הם מראים כאילו איך אנשים מתנדבים, זה מטורף, כי זה לא משהו שאני רגילה לראות בחדשות. כי אין להם מלחמות. כשהסתכלתי בהתחלה אמרתי, מה זה? זה קצת מבלבל, כי אני רגילה למשהו אחר. זה מדהים. Let's go to ארוחת בוקר. בא לי משהו חלבי. הארוחה של כל אחד הגיעה. אימוש לקחה חביתה. אבוש לקח את מה שפעם קודמת לקחנו, שזה אקס בנדיקט. ואני לקחתי קפה, פירות. זה מגיע עם חמאה ועם הסירופ פנקק. ופנקק. וואי, תקשיבו, זאת ארוחה ענקית. מלא. מפנקת. וואי, המנות כל כך גדולות שנראה לי עדיף לחלוק. מאוד טעים. יותר טעים משלי אפילו. התאחדתי עם סיסי שוב! סוף סוף! היה לי כל כך קשה בלעדייך להיות רק עם ההורים בכל הימים האלו. אני אמרתי, אני חייבת את אחת האחיות שלי איתי. לאן הגענו? אנחנו רוצים לקחת את הפרי כדי להגיע לאיילנד, אז אנחנו צריכים לראות כאילו מתי יש פרי ואם... רגע, מה זה פרי? זה לא פייה? מעבורת, אוקיי. וואי, האמת היא שכן קר לי. וואי, לא קר לי בכלל. אין כבר שלג, כמו שאתם רואים. אבל לאן הגענו בדיוק? איפה זה נמצא? זה, אנחנו נמצאים בדאונטאון, אנחנו רוצים להגיע לטורונטו איילנד. בשביל להגיע לאיילנד צריך לקחת את הפרי. יש שם אנשים שגרים, אז יש אנשים שיום יום לוקחים את הפרי. וואו, סיוון אומרת שמאוד יפה שם. זה כאילו אי? אני לא יודעת איך זה נראה עכשיו, כי זה חורף, אבל זה ממש נחמד. כאילו הייתי שם לפני איזה חודש. בוא נלך לקנות כרטיס. ברוכים הבאים לטורונטו איסלנד פארק. וואי, זה ענק. איפה נהיה? זה וורד איילנד. קנינו כרטיסים למעבורת. למי שלא יודע, זה ליטרלי ספינה. שטים בים לאי שאליו אנחנו רוצים להגיע. עכשיו אבא שלי צוחק על זה שכל מילה שנייה שלי זה ליטרלי. אני שמעתי אותך, אבא. וואי, קישטו את העץ הזה ברמות מטורפות. השטג התחלנו. הנה זה זז, זה זז. איזה קול. יש מעבורות אחרות שיושבים בתוך מבנה, אבל כאן כולנו פשוט עומדים. שתכלס זה הרבה יותר כיף. וואי, זה כל כך יפה, תראו. סיוון, את מסתכלת על האופק. זה נראה כאילו את חיה בסרט. בעצם את במלך חיה בסרט. תראו כמה ברווזים. הגענו! מה זה הנוף החלומי הזה? מרוב שקר, כמו שאתם רואים, חלק מהמים הפכו לקרח. אני נכנסת למים. סיוון, בואי נשחק. עכשיו נצלם מלא תמונות, כי יפה כאן ברמות, אז למה לא? צ'יז! המעבורת שלנו עוזבת אותנו!
לא, אנחנו תקועות פה עכשיו, לפחות לרבע שעה קרובה. יש מעבורת כל איזה שעה, ככה שאנחנו לא נתקענו באי בודד. אז אנחנו נשאר כמה זמן שאנחנו רוצות. תראו את הברווזים החמודים. יו, יש אחד בודד, הם נטשו אותו. יו, הוא הולך להביא אותו, איזה מתוק, תראי סיוון, הם מתאחדים. נשיקה. יו, הוא הלך להביא אותו לחבורה, גם הם באים, הם לא הפקירו אותו. יו, זה הדבר הכי מתוק בעולם. יש שם זוג ששת. זה לא זוג, לא משנה, אבל זה רומנטי. תכלס, הנוף הזה מאוד מזכיר לי את ניו יורק. קיצר... זה גם מצלמים פה הרבה תוכניות טלוויזיה. בטורונטו? כן, סוץ אמרנו, מלא תוכניות, שנראה לך שזה היה בניו יורק, אבל זה בעצם היה בטורונטו. די, מגניב. בקיצור, תבואו לאי הזה, מאוד מגניב. למה כל מילה שנייה שלי זה מגניב? או יפה. נכון? אני צריכה להרחיב את האוצר מילים שלי. מאוד מרהיב, מאוד קסום. תראו איזה בתים, אני לא אגיד יפים, מסקרנים, מרתקים. האמת שזה נראה מאוד כפרי. יש שם סנאי גדול. איפה סנאי? הוא מגד, אני רואה אותו. איזה מתוק. וואי, כמה סנאים, זה לא אמיתי. הרי פוטר. יש כאן מלא סנאים. זה מזכיר לי סרטי אימה. נכון, נו. שאת באה כזה לכפר, וכמו שאת רואה שומם, אין כאן אנשים. זה מזכיר לי, את ראית אינול? בטח. אז מי שראה זאב צעיר, אז יש כזה בעונה, ויש איזה פרק שהם הולכים לזה מקום, וכאילו, יש שם רק מישהי אחת, וכאילו, הכל שם שומם. כן. והיא בנשי, וזה היא ממש מפחידה. וואי, ממש. לא, לא, הנה סנאי. יש כאן סנאים? יו, חתולי, כמו שיש אצלנו. תקשיבי, אימאלה! אומייגאד, תקשיבי, זה הדבר הכי מלחיץ שראיתי בחיים שלי. יו, אני אמרתי לך, אנחנו בסרט אימה. נראה לי הוא בכוונה ככה. תקשיבי, אימאלה, לא, זה... שלא יגנבו לו משהו. וואי, אני חשבתי שזה בן אדם אמיתי שמסתכל עלינו. זה מפחיד. זה פסל, סתם שתהיו בעניין. אני ראיתי אותו וחשבתי שזה בן אדם בוהה בנו. יו, מה זה הדבר הזה? אני בורחת. יש להם כזה תיבות דואר שבאים ושמים להם כאן דואר. זה כאילו מאוד פעם, כי היום אין תיבות דואר כאלה. זה שלא חשוך זה כבר כזה מוריד לי מהלחץ. אני חושבת שאני אלך לפני שהחושך יגיע. תקשיבי, זה הזוי שגרים פה אנשים ואף אחד לא בחוץ. זה שקט, זה למה שיש יהיה בחוץ, קר. וואי, פתאום זה סרט אימה על סנאים. פתאום הסנאי הזה הופך למפלצת ויוכל אותי. יואו, סיוון, תקשיבי. יש מאחוריי איש שמחזיק הגרלה ויש לו משקפי שמש והוא נראה קצת מפחיד. אימאלה, יש לו מוטות כאלה. וואי, אני בטוחה שהוא לא, כאילו, אני סתם חיה בסרט, כן? אימאלה, למה יש להם עטלף בכניסה של הבית? זה בטח נשאר להם ההלווין. סיוון אומרת שיכול להיות שחלק מהבתים כאן הם בתי קיץ, שבעצם הם באים לכאן רק לחופשה שלהם, כמו שיש ברוסיה. גם הרבה מהם משתמשים בזה ל-Airbnb, בזמן שהם לא שם. מגניב. יש להם גם מגרש כדורגל. האמת היא, זה גם כדורגל, ושימי לב, זה גם מגרש לבייסבול. בייסבול, מגניב! בייסבול זה מאוד חזק. רק פה ובארצות הברית. איזה יופי! נשמעתי כמו סבתא עכשיו, איזה יופי! איזה מקסים! שאלת הוולוג. תרשמו לי בתגובות, האם אתם אוהבים סרטי אימה? כי אני, זה אהבה שלי בחיים, אני כל כך אוהבת לפחד. את אוהבת סרטי אימה? אני חולה על זה. איו. ניקיטה שונא סרטי אימה. אני שונא. מפחיד. יש לי סיוטים אחר כך, לא רוצה. בסדר, אבל אני עדיין אוהבת. האדרנלין שזה עושה לי. נגיד עם ניקיטה אני לא רואה, כי הוא לא אוהב. אפרופו ניקיטה, אני מאוד מתגעגעת אליו. לא, היא לא, היא שקרנית. לא יצא לי לדבר על זה בכלל בוולוגים, אבל תהיו בטוחים שזה מלא זמן, כי... תחשבי על זה שתמיד היינו במערכת יחסים רחוקה והיינו רגילים לא לראות אחד את השני. אבל הסגרתם אחד עם השני. כן, ועכשיו שאנחנו גרים ביחד אז אני לא רגילה לראות אותו גג יום, אבל עכשיו פתאום לא לראות אותו שבועיים וקצת, זה מבחינתי וואו, מלא זמן. יש כאן שירותים בשום מקום. רק שתדעי שסרטי האימה הכי מפחידים היו בשירותים. תראי את האישלג הקטן על הכיסא. הוולוג הזה ממש מתבקש שאני אקרא לו משהו בסגנון של אני באי בודד בסרט אימה. מודה שיש בי טיפת פחד, אבל לא, אל תשאירי אותי לבד. היא רוצה להשאיר אותי לבד. האי הזה ענק. כמו שאתם רואים, אין כל כך אנשים ברחובות. למרות שכן באו איתנו מלא אנשים. פגשתי עכשיו ישראלים שהם גם צופים, וזה היה ממש מגניב. פתאום לשמוע עברית, וואי, איזה כיף. כאילו, עברית חוץ ממנה ומההורים שלי. מעליב, אבל למה להעליב אותי? זה לא מעליב בכלל. אוקיי. בכל מקרה, נפל לי הסימון, אנחנו בהישרדות. כן.
תקשיבו, זה ליטרלי אי בודד. שסתכלו, סביבנו מה יש חוץ מכלום וים. תכתבו לי אם אתם חושבים שמתאים לי להיות בהישרדות. אני חושבת שאני אשרוד כי בתכלס הייתי לוחמת בצבא, איך אני אוהבת להגיד את זה? הייתי לוחמת בצבא. אם אני הייתי בהישרדות, מי הייתה שורדת? לדעתי אני הייתי שורדת יותר ממך. ואם אתם חושבים שהייתי הרעה או הטובה או... הרעה, דפנטלי הרעה. הרעה, את חושבת? אני דווקא להפך, נראה לי בגלל שלא הייתי תחמנית כזאת ועושה כל מיני בריתות, הייתי מודחת בין הראשונים, בוודאות. מה נשמע? מה נשמע? יש כאן הרבה ישראלים, פגשנו עוד ישראלים. אתם לא ישראלים? לא. מה אתם? הישראלים שפגשתי מקודם, שניים מהם מקנדה, ואחת באה לביקור מישראל. זהירות! הנה, אנחנו לא כזה לבד. אבל למעשה, בינינו, יש רוצח סדרתי. זאת אני. אמא, לאחותי, אני ראיתי הצעקה. אני לא מעוניינת לקחת חלק בזה. תראו מה זה הדבר המפחיד הזה! ליטרלי! זה נראה כמו העולם של בוב ספוג. זה נראה כמו הדירה של סנדי. כן! למה זה נמצא באמצע היער בשום מקום? אני הייתי מגדירה את המקום הזה Stranger Things. תראו! הגענו לתחנת מכבי אש. טורונטו פייר סטיישן. והנה המסעית הענקית שלהם. של המכבי אש. וואי, יש כאן עוד אחד. איזה מגניב. אה, יש כאן עוד אחד. יותר גדול. לא אני מתלהבת מכל דבר שאני רואה. בוא נעשה החלקה על הקרח. Danger. Ice unsafe. להתרחק מזה. האגם הקטן הזה קפה, אבל לא עד הסוף. אז לא לעשות החלקה על הקרח. לא שהתכוונתי. תתארו לכם אם אתם בטעות שוברים את הקרח, ואז אתם עלולים חלילה לטבוע. יא, יש כאן כלבים שמסתובבים חופשי. יו, הם רצים אחד אחרי השני! אומייגד, וואי, זה הדבר הכי מפחיד שראיתי. נראה לי כל האי הזה ממש מפחיד אותי. באמצע שום מקום ביער, יש כאן מלא עגלות של תינוקות, ואף אחד לא משתמש בהם. כמה עגלות? למה שאנשים ישירו בשום מקום את העגלות של התינוקות שלהם? עזוי לי ברמות, והעגלות האלה נראות ממש ישנות. אני באמת מתחילה לחשוב דברים לא טובים. שלא תחשבו שאני עושה את זה בכוונה, אני רצינית. זה קצת מחשיד. מה זה השאלה? אני לא יודעת מה זה אומר. תגידו לי שזה לא הדבר הכי חשוד שראיתם. ולמה יש כאן מדורה? מה? מישהו עשה כאן מדורה? אתם חושבים על מה שאני חושבת? בוא נברח מכאן. יואו, סימן חכי לי. ההורים שלנו לא איתנו. הם איפשהו מסתובבים באי הזה. ואולי זה לא היה רעיון כזה טוב. למה יש שם אופניים שככה זרוקות? כאילו, זה לא שייך לאף אחד. אני מרגישה כאילו אני עכשיו בסדרה של דברים מוזרים. וואלה, תקשיבו, אני בעונה 5 התקבלתי. תראו איזה רומנטי זה. הם יושבים שני זוגות על הספסלים מול הנוף המהמם הזה. זה נראה כמו בסרטים. לשם שינוי אין כאן רק סרטי אימה, יש כאן גם סרטי קומדיה רומנטית. פתאום הגשר הזה מתרסק. איך אני חושבת על דברים מפחידים? מה זה הנוף המרהיב הזה? וואי, זה נוף מדהים. אתם קולטים שלכל בית כאן יש סירה משלהם? זה היחט קלאב. יש להם כאן מועדון יחטות. I could never. הגענו לבית של אמי ותמי. זה לא בית מצופה בשוקולד. חבל שלא. זה כנסייה. אני אמי בפנים. אוקיי, אז זה לא בית, לא משנה. משהו ממש מגניב, עבר עכשיו חוטב עצים. שזה נגיד משהו שאני לא רואה כל יום בישראל. זה לא היה לי המקצוע שלו, אבל מה שהוא עשה זה חטב עצים ולקח. כן, היה לו עגלה עם מלא עצים. זה הכנסייה של האיש שלהם. נראה לי אבל זה סגור. יש שם ברבור! איזה יפים הם! באמת נראה כמו חווה. ויש שם שבשבת. ופתאום, משום מקום, יש כאן דוכן מייפל. וכמובן שאין כאן אף אחד. יש כאן זבל. אבל אין כאן מייפל. בסה. זה נגיד דברים שתמיד יש בסרטים. אני צריכה להתחיל לחשוד. האם אנחנו הדמות הראשית, סיוון? כל אחד הוא הדמות הראשית בחיים של עצמו. מסכימה. ובגלל זה האושר שלך תלוי בך ולא באחרים. תחשבי על זה שאני הדמות המשנית בחיים שלך. נכון. או שיכול להיות שאני ניצבת בכלל, סתם לא. אז אחת מכזה, כן, יש הרבה דמות יותר משניות שהן כזה המשפחה וחברים קרובים. אפשר להתחתן עם נוף? מה זה הדבר הזה? Somewhere over the rainbow.
מצאנו פארק שעשועים נטוש. יש כאן מלא מתקנים, זה כמו לונה פארק, רק שסגור. נראה לי שבגלל שבאנו בתקופה של חגים, גם שנה חדשה, גם קריסמס, אז כמו שאתם רואים, זה סגור עד מאי. טוב, אז יש חטיף ממש כמה מטרים מלפנינו. רגע, שנייה, למי שלא יודע, חטיף זה בעצם חתיך. סיוון טוענת שהוא חתיך, והוא לא הטעם שלי. נראה טוב, נראה טוב. ניקיטה הטעם שלי, זהו. לא משנה, הפואנטה זה שאנחנו מרחלות עליו. נכון. והוא ממש קרוב אלינו, הוא ליטרלי, כאילו שם, זהו, זה שהולך שם. זה מצחיק, כי אמרנו, וואי, אם פתאום הוא כן יודע עברית, הוא הבין את כל מה שאמרנו עד עכשיו. אז פדיחה, בשבילך. לא. אוקיי. הנה החתיך של סיוון. ביי החתיך של סיוון. הוא הסתכל עליי, פתאום הוא מבין אותנו. אולי. יש כאן תיאטרון נטוש, לגון תיאטר. וואי, המבטא שלי מזעזע. אני טועה עם הדברים האלה מתישהו פתוחים. נכון, הם פתוחים במאי. איזה אווירה של סרט. רק חסר לי כאן מוזיקה מפחידה. יש כאן מגרש מים בלי מים. יש כאן מגרש גולף. גם, שומם. הגענו לחווה. זה קצת מצחיק שאין חיות בתוך החווה. איפה אין? טוב, אני כבר לא רוצה להיות השחקנית הראשית בסרט הזה. זה כבר לא בשבילי. יש כאן מסילה של רכבת. כמובן שאין כאן רכבת. טה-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 
אוהבת ששקט כאן מדי. אנחנו רוצות שלא נאחר. אומייגד, הגענו בזמן. אנחנו עכשיו עולות על המעבורת בחזרה. הספקנו, איבדנו את עצמנו בכל האי הזה. הרגשנו עבודות. אמרנו, אימא לי, מה נעשה? איך נמצא את היציאה? איך נלך למעבורת? מפה לשם הסתדרנו בסוף. והנה, עכשיו חוזרים. זהו, הסרט אימה שלנו נגמר. אני אוספת את האי. אני המודחת האחרונה בהישרדות. עכשיו לשם שינוי בכלל לא עמוס. כאילו, בקושי יש כאן אנשים. תנחשו, איפה אנחנו עכשיו? כן, כן, צדקתם, וולמארט. באנו לעשות קצת קניות של אוכל כדי להכין לעצמנו ארוחת ערב בדירה של סיסי. אלו בינתיים הקניות. אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי ורוצים לראות עוד, אתם מוזמנים גם להפעיל את הפעמון, ככה תקבלו התראה כל פעם כשאני מעלה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו צ'יפס. ובאמת אני רוצה לדעת כמה מכם הגעתם עד לנקודה הזאת בוולוג. זה מגניב, אני אחרי זה כזה רואה את כל התגובות שלכם. ואני מזמינה אתכם גם לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק, אני גם חופרת שם. אימוש, מה את מצלמת? מה את מכינה לנו? זה הסלט שהוא יש לנו. זה של סיס, כי לא הבאת עם קליפות. תכף אני אוסיף לו עוד כמה דברים, גם גזר. זאת אפונה, עם הרבה הרבה שום. זה אורז אדום. זה האורז שהיה של סיס. יש לנו בתנור דג בקלה. את רוצה שאנחנו נקלף ונכין לקינוח? יש לך כלי? איזה אננס יפה. תודה רבה, אמא, שאת מכינה לנו אוכל. תארחי את השולחן, תשים את זה לחוק. כן, הפקדת! האוכל מוכן! בדאבון. גם לך. ימי. מה ציפיתי את? היבה מאוד טעים. וואלה, יותר טוב ממסעדה. היינו צריכים לבשל כל יום. בגלל זה לא הלכתי לאכול בחוץ. לרוב הכנתי פה, זה חוסך כסף. כן. זה גם יותר טעים.